היום בשבילי זה התרפיה שלי. אם זה היה שהייתי רב או משהו כזה, זה הייתי עושה ריצות לים. קוראים לי נריה בן ארוש, ואני במותת הגל שלי כבר כמעט עשור. במרוקו אני מראשון לציון, בשכונת רמת אליהו, תכונה לא כזאת פשוטה. הרבה מכות, כל דבר אפשרי, גניבות, פריצות. אבא שלי ריצה סך הכל בערך 35 שנה במתי סוהר. אמרתי, אוקיי, אם ככה גם אבא שלי וגם אחי, אז כנראה שגם אני אלך לשם. הייתי במקומות מאוד שפלים וחשוכים, מה שנקרא. מה שהביא אותי לגל שלי, יום אחד ירון מתקשר אליי, ואומר לי, תקשיב, אנחנו מלמדים גלישה, בתמורה לזה תחזור לבית ספר ללמוד. אז אמרתי לו, תראה, לחזור לבית ספר, אני לא יודע אם אני אעשה את זה, אבל לבוא לגלוש, אני בא עכשיו. הגעתי למפגש הראשון, היה ים מאוד סוער. שרתי לו את הגלשן שם, אמרתי לו, תהיה בריא, אני הולך ולא חוזר. וכשבאתי ללכת, אז ירון אמר לי, תגיד לי נריה, יש לך איזה דקה? אמרתי לו, תקשיב, עד שהאוטובוס מגיע, קח את כל הזמן. ברגע שהאוטובוס מגיע, אני נעלם לך. הוא אמר לי, אתה חושב שהסחף שהיה לך, אתה פוגש אותו בעוד מקום בחיים? ראיתי שיש בן אדם שבאמת רוצה לתת 100% אוזן קשבת ולהיות שם בשבילי. מאז אני יכול להגיד שעברו כמה וכמה אוטובוסים. נראה של היום זה אח, זה חבר, זה בחור שאפשר לסמוך עליו, זה בחור שעושה דברים קדימה מכל הלב, מדהים לראות את הדרך ותהליך שהוא עשה. הוא מרגש אותי, אני מת על הילד הזה, באמת. נפתח מחזור ראשון של להפוך מחניך למדריך, אז כמובן אני הייתי הראשון שהתייצב במיונים, כמו שראיתי שאנשים תורמים, רציתי לתרום חזרה. בנוסף לעמותה שנקראת הגל שלי, יש את המיזם החברתי שנקרא על הגל, ששם אנחנו עושים כל מיני אירועי חברה, והגיעו מלא אירועים של הייטק. אני למדתי הנדסאי תוכנה. גם הצלחתי לעבור את כל המיונים, והיום אני עובד בחברת יוניטי, שזה איירון סורס לשעבר. בתור ילד שהיה בא למצור והיה רואה את אבא שלו, אז הייתי אומר לו, אבא, למה אתה עושה את זה? כאילו, אפשר להיות אדם הרבה יותר טוב. ולאט לאט העברנו גם את אבא שלי תהליך. הגל שלי זה בית, אנשים שעוזרים לאנשים. תהיה אתה פתוח לקבל וכולם יבואו ויתנו לך את כל האהבה.